בו בבסרה קי"ד. איתמר, קניין. עד מתי חוזר? אדם שיושב בין אם הוא בריא, והוא עושה קניין ומקנה קרקע למישהו, או אם הוא שכיב מרע והוא מקנה במקצת את נכסיו, והוא עושה קניין. עד מתי חוזר? הרי כשאדם עושה קניין זה על דעת איזה שהם תנאים, או כל מיני דברים שהוא רוצה לומר. עד מתי זה נקרא שזה עדיין המעמד של הקניין, שיכול להוסיף תנאים, או לבטל בכלל את כל הקניין. רבי אמר כל זמן שיושבים, כל עוד שהם עדיין יושבים ולא עמדו, הוא עדיין יכול לבטל את הקניין או להוסיף תנאים על הקניין. רבי יוסף אמר כל זמן שעוסקים באותו עניין. אבל אם עברו לעסוק בעניין אחר, נגמר. אמר רבי יוסף כבוסיידי די מסתברא. דאמר רב יהודה, למדנו בדף הקודם, שלושה שנכנסו לבקר את החולה, רצו כותבים, רצו עושים דין. ואיסא כדעתך כל זמן שיושבים, עדיין הוא יכול להתחרט, לאיחוש דיל מהדר בי, איך הם יעשו דין? יש לנו כלל שאין להם לדיינים לעשות דין בדבר שאפשר להיבטל. אז אם הנותן הזה עוד יכול להתחרט, איך הם יעשו דין? חייב להיות שהוא כבר לא יכול להתחרט, כיוון שהם כבר לא עסוקים באותו עניין. אמר רב אשי, אמרית לשמע תקמי דרב כהנא. ולרב יוסף, מניחה. ולאיחוש דיל מהדר בי, גם כל זמן שהם עדיין עסוקים באותו עניין. איך הם יכולים לעשות דין? אולי הוא יתחרט. אלא מעית לך למאמר, שמדובר במקרה כזה, די יסליקו מעניון אל העניון. כשהם יעברו לעניין אחר, יוכלו השלושה האלה לעשות את זה דין. אז אוכנה מלפי רבי, גם כן נגיד, דקמו. והדר יטיבו, שהם יעמדו, וממילא נגמר העסקה, נגמר הקניין, אחר כך יחזרו וישבו ויעשו דין. מסיים את הגמרא והלכסה כבוסי דרבי יוסף, בשדה, עניין ומחצה. שלוש סוגיות. סוגיה אחת זה סוגיית שדה. למעלה בדף י"ב עמוד ב', ראינו מחלוקת רבי ורבי יוסף. הגמרא אמרה שם כך. היה שם חלוקה בין האחים. ההוד זוון ארי המצר דבי נשיה. היה אדם אחד שקנה קרקע סמוך לקרקע של אביו. אחר כך כשאבא שלו נפטר, הוא ביקש שכשיעשו את החלוקה, אז הוא אמר, קיקו פלגו, אמר לו, פליגו לי המצרוי, תנו לי את החלק שלי ליד המיצר שלי. אמר רבי, כגון זה כופיל עמידת סדום, מחייבים אותו. מחייבים את שאר האחים לתת לו את החלק שלו צמוד לקרקע שלו. שואל רבי יוסף, מסקיף לו רבי יוסף, אמרה ליחם מעלילה לילויה כניחסה דבי בר מריון? הנכס הזה, הצד הזה שסמוך לשדה שלך, אולי חשוב לנו מאוד. כל אחד מהאחים יכול להגיד, אני רוצה אותו. זה לא שייך למידת סדום. אז אומרת כאן הגמרא, הלכס לקו הסדר רבי יוסף בשדה. עניין, זה מה שאמרנו כאן. כל זמן שעסוקים באותו עניין. ומחצו, לקמון, בדף קוף ממגימל, כתוב, אדם שאומר הנכסים שלי לאשתי ולבן. או לאשתי ולבן שלי, של אשתו. אמר שם הרבי יוסף, כמה שהוא הזכיר את שניהם שווה בשווה, משמע שחצי לאשתו וחצי לבן. זה נקרא מחצו. אז בשלושת הסוגיות האלה הלכה כרבי יוסף. התוספות כאן דן, האם נוציא מכאן כלל, שתמיד בכל הש"ס הלכה כמו רבי חוץ משלושת הדברים האלה, או שזה לא מלמד אותנו כלל כזה. אנחנו חוזרים למשנה, האישה את בנה. אז היה לנו ככה. הקטע הראשון במשנה היה כאלה שהם נוחלים ומנחילים. הקטע השני היה נוחלים ולא מנחילים, שהם מקבלים ירושה ולא מורישים. קטע השלישי, מורישים ולא יורשים. עכשיו זה אותו דבר. מי הם שלושת האלה שהם נוחלים ולא מנחילים? אז אמרנו, האיש את אמו, האיש את אשתו ובני החיות. הם יורשים ולא מורישים.
אז ברור שההפך שלהם, הכוונה, מורישים ולא יורשים. אז למה צריך לכתוב, האישה את בניה, והאישה את בעלה, ואחיה הם מנחילים ולא נוחלים? זה ברור מהציור הקודם. שואלת הגמרא, הטו, למה לי? למה צריך את כל הקטע הזה? אותן אלי רישי, האיש את אמו והאיש את אשתו. עונה הגמרא, רוצים לחדש פה חידוש. הקו משמלון, דאישה את בנה, דומיה דאישה את בעלה. יש איזה דין שלומדים אחד מהשני. מה אישה את בעלה? אין הבעל יורש את אשתו בקבר. אדם שהיה נשוי לאישה, והאישה הזאת נפטרה. אחר כך, אבא שלה נפטר, והיא אמורה לקבל ירושה. הבעל לא יירש את הירושה הזאת. זה ילך ישר לבנים שלה. בעל לא יורש את אשתו בקבר. זה הלכה מוסכמת. אז לפי זה, בא תנא ללמד, אף אישה את בנה, אין הבן יורש את אמו בקבר להנחיל להכין מן האב. אם אישה מתה, הבן שלה יורש אותה. אחרי זה, אם הוא ימות בלי ילדים, מי יירש אותו? אביו. זאת אומרת, אחיו מן האב. אבל אם הבן מת בחיי אמו, ואחר כך האמא מתה, והבן הזה אין לו ילדים, לא נגיד שהצד של אביו יקבל את הירושה כאילו הבן קיים ומעביר להם. לא. אין הבן יורש את אמו בקבר להנחיל להכין מן האב. אומר רבי יוחנן, משום רבי יהודה ורב שמעון. יש כאן רשב"ם יסודי, מעניין מאוד. רשב"ם אומר שתמיד שכתוב משום, ולא כתוב, אומר רבי יוחנן, אומר רבי יהודה ורב שמעון. למה כתוב משום? ושרבי יהודה ורב שמעון לא היה רבו מובהק. אז לא רגילים להביא שמות של רבי יוחנן בשם רבי יהודה ורב שמעון. לכן מובא כאן ביטוי של משום. מה הוא אומר? דבר תורה האב יורש את בנו, כמו שדרשנו בתחילת הפרק. ואישה יורשת את בנה. לא כמו שקראנו במשנה. אם אדם ימות בלי ילדים ואין לו אבא, אז האמא תירש. שנאמר מתות. מה דרשנו מהמתות? דרשנו למעלה, וכל בת יורשת נחלה ממתות. אמרנו, מה זה, איך בת יורשת משתי מתות, משני מתות, אלא יורשת מאביה וגם מאמא. אז יש פה הקש של ירושת האב לירושת האם. מה מתה האב, אב יורש את בנו? אף מתה האם, אישה יורשת את בנו. בכל אופן, האבא קודם, למה אבא קודם? כי כתוב משפחה. משפחת אם לא קרויה משפחה. אי סבי רבי יוחנן לרבי יהודה ורב שמעון. במשנה שלנו למדנו האישה את בנה, והאישה את בעלה, ואחרי האם, כל אלה מה כתוב בהם? מנחילים ולא נוחלים. זאת אומרת שאישה לא נוחלת את בנה. אמר לי, משנותינו, אני יודע משנה. המשנה שלנו בעצם סותרת את עצמה. מצד אחד המשנה שלנו דורשת את ההיקש של מתות, מצד שני לא. וכפי שעוד מעט נראה. שואת אמרה, ולהם אלי רב שחריו בן הקצבי, דלא דריש מתות, למעלה שעשינו דיון. מאיפה יודעים שבן יורש את אמו? כי כתוב, כל בת יורשת נחלה ממתות. אז אמרנו כל וחומר, אם הבת יורשת את האמא שלה, כל שכן הבן. אבל די לה בא מן הדין להיות כאן נידון. ולכן, הבן והבת יורשים בשווה. כך אמר רב שחריו בן הקצב. אבל התנא לא סבר ככה. הוא סבר, התנא שלנו, הוא סובר שלא. הבן קודם לבת גם בנכסי האם. למה? כי הוא דורש את הדרשה של מי מתות. מקיש מתי האב למתי האם. מה מתי האב? בן קודם לבת גם במתי האם, בן קודם לבת. אז תגיד שמשנתנו רב שחריה בן הקצב שלא דורש מתות, ולכן גם בהקש פה לא מקישים מתי האם למתי האב. ולכן, האבא יורשת בנו האימא, לא? אז עונה הגמרא, לא מתוקמה מתית נקרא בשרה בן הקצב, למה? דקטני הוא בני אחות, ומבאר את הברייתא, את המשנה, וכתוב ככה, בני אחות, ולא בנות אחות. למה? למה היא נכנסה? ואמרים, למה הנפקים הנה? מה, בנות אחות לא יורשות? אמר ואמר רב שיש אס לקדם? היינו שהטענה שלנו סובר שהבנים קודמים לבנות גם ירושת האם. אז על כורחנו, שהוא כן צובר את הדרשה של מתות.
אז זה לא יכול להיות רב ישראל בן הקצר. אז למה פה לעניין ירושת האם את בנה, הוא לא דורש את הדרשה של מתות? לכן אומר רבי יהודה ברב שמעון, אני לא יודע מי שונה את המשנה הזאת. ואיסא כדעת החמתנית מרב ישראל בן הקצבי, הוא אמר אחד הבן ואחד הבת שווים בנכסי ההם. טוב, ומה באמת סובר התנא שלנו? ותענה דידן ממונה שאחי דריש מתות, אישה נעמת תירש את בנה. היא לא דריש מתות, בן דקודם לבת ונכסי ההם מנהלה. הונה הגמרא לעולם דריש את היקה של מתות. ושייני אוכל אמר קרוב וכל בת יורשת נחלה. הבת היא רק יורשת ואינה מורשת. זאת אומרת, בת יורשת נחלה, אבל לא מורישה את הנחלה לאמא שלה. עד כאן דף קוף י' ד'.